Tjuk, schon eine Woche. Leibschalke dann durch den Eibersten. Ich habe Dinge dem Eibersten. Und das sagt sie reden. Azaz Pauri. Uwun es Chakmul, Pen Hirbe. Und sie will im Achschimon, die Bonim Achafschiin. Die Banaim Bibi Netanyahu. Die verstinkene, verscholtene Degla Teure. mit der Rusche am Mephir, Samari Dery, mit der Rusche der Scheig, Zmai der Führer, wo sie will und zwingen an den Menschen, sie geben die Chissonien, wo das der Matura von der Beine, am Mikkel, Majose, Mekedem, Kehildia, לדלל את האוכלוסייה, aber bei Riech HaKodesh אומר, es kein Nier, bei kein Nier, weil jetzt sagt sich, bei Yechi, sagt sich, und schau, wenn das schreckt sich nicht, mit Gein, mit Siris Neibisch, mit Schnee, mit Chissonien, mit Zene Schreg, mit Gein Kamaskes, mit Efne, der Bute, mit Ruschen, bei Jesus, als wie Jesus, אינו ביתם זה ימח שמון וזכרום וזינום סנת בלנקה זייכף וזה. כי אינה יאויך ויאוויידי דבונים החופשיים לדור הפלוג אדם סדרי בשלח מונס ואת עצמו סטיילת. אבל יצ שנשמן עשוס ומזוהם וגבישת. יספור די כל פעלו ונדאה לרשון עריר ומזנצח מדבק איזה די גלטור ומדאה לפרים הרשון מסמת שדמנת. אבל זה ביתם זה זמן שירתי נסדן יספור די כל פעלו ונשוי ורוי ומכניע זיידם. הרשון שפייזום שוי ורוי ומודה אנגלנדר מכניע זיידם עוד הציונים. עובדי יידם זה כן המתיק עם בית מסור לזן וכל הפוך סיספור דקל פעל ובין זה משום קשה יחס. אז זוי ורב קוק בשעת ובסורך מן החיילים כדיבונים החופשיים, ידוס הציגר ונצער לתאיסים, ביזו ביז דרי בשתות עם גולפן דקים את המצייך לזה אוספינדות, זו די אוך בקים את המצייך לזה זה אופלוזן. גם פשטיין, אז המיינו נשתה אלפן, זה בין מה ציפרך את היידישקייט מדמנט שלכת, וסמלכם אז גוי גמוגל כפשיטה. אין דוס הצס פאוי, in der selbe Sache zahs Bilom, wo es bieke Schwemmer schlei über Technisis und die Medrusches, in der viele Bilom hat verstanden, dass er nicht schäfer so sagt, sei so chere auf dem Bilom, und da habe ich der Rolf von keiner und schon kein Schlitte, als mir bin ich ein Fest, das keiner nicht kennen. So ein Vater, wo man jungen Farm geht, Vater, ein Parshas bei Igash, bei Yechid, der Parshas, Parshas Pinchas, bei Chidi. Schon der Mann, der Sachmul, במאות, בכל המינים כרגע יוויידי, מרטינזינה, דבונים החופשיים, מדעל הרשויים, איז מדיימים ומקיים כי פשיט מוחתים חזי החרמודת. אבל באמס אינו מוחדים חדאי פשטכן עסתים. אין זה רשתת לספסין סקן עתים כאיום עם אינו מתפילה, ותחזוני שזוק תדעי כרשתת לספסי תפילה. ידעו זך נזינו בעיה יש מהרב ופיר בעם ועוד זוק. ולרד מרפו מניוני. הפניה, סידי ממסד כניסת גרם בני ברק וזפין זכוף מתשרק לך השחוס איזה ברוך השם כלל עצור שווי תסוס חבידי בזו בדקתי ששכים אותו בגזוקת אדי כן גרויסה מנשן זה גרון רבסון דאלס דלגת אדי כן קליינה מנשן זה גרון רבסון דאום כמצי גרויסה מודרגס רביסטה וזעמוי ידי גזק רביסטה זה מאסטס המאסטס וסידף צזן אפילו קל שבקל מכיוון שנסמן הפרנס על הציביר הרי אביר שבאוויר אם פקרת, איז כל הגוד ומחווה ראיץ הגוד ממני, אידם צעשם משמרן. לסדיגי רבן בני ברק, דתת עוד באמס מיידופים הזכות לשמריכם ימוה, אינה קנם דחי שצפי נקינדר, אינה נמר מצפת רואי למציגן צנצל אז ריכטיק, אבל דביס זה מאסטס. אוי מזערים גנים המדרשון, אם מציטרי דאנדר הברידס, אם מציטרי וחילי וחילי וחילי, איז השם משמרן בצלעי. אני חושב דמם פנפריד ישירים, אני חווין אישי ברדנוח המונפידים, אבל עבד סינשטו אין דמיני ככיבידיו, אתה תקן שום כבר דקינדר רג'ויין כהרבס. אין אוי סידו כיבידיו, איז מחבדה במויסה כידיע, זה כלנר הדרגת ומחבדה בחייף. אז אם זה דוד פין דמאסה פין דתנון בחילי, אז אתה מקנה בין את השמח כיבידיו. זה את מקלור, אז מחבדה במשתה באסטר אמר כוחת בחילי, המחבדה במויסה רגיני שזו בדרגת ומחבדה בחייף. דמר מלאק נוח, אם זה אייס אהרוה, אם זה זמאי דרצוין קודשא פין ירמן, וזרדיקן תירמן, אז יפשטי דמנו תשגמי ציצטרי תנקין בה. כבר בודה צבוי את הזוי דופשי דמדך מעין כאן עמוק במלארך. אם זה אייס כלור אהרוה, אז על הדף נדם. אבל בכל מקרה, אם ישנו כאן כבידו והם מדי זכם כיהודי אפילו פוסקים, אתה תמיד אמר מכן נשום כבר דקין לו בסטין, זכם שנגע יצזי. אם באת רוב דנחוסים, הרב ומשכם בלבוס, הרב כן גם שחק לעמלוץ את הרסידים צבאים מציניהם. איזמר מיילן, מובוס דן, סידור הזך וזה הסתמותה.
עמותה, אם בזנים זך מתייחס צידיים, אבל אני 2%, אז אבי דבס משפטי זך מתייחס. איזה הם הונגם דה ממסר דה רשום עם בני ברק. הונגם צריף, אפילו יש גרצי הבזל בוזייבים, קיין דנגס מרוויס נעק לא ילך אחר ניתווה. אין הזוי בי הרב הצדיק רבוי ש... הוא עושה את האנגל האקזמבליט נסוע דגרן שלהם, אז אחוז שברית. אין ערב בילגן הזה בידטוריר, זה ציזם בזן, וזה אוסם בית הסטודים לבין ציזם בזן, יזמח הזה כאילי הזה מסרף, אם הגעתם בסמישפט, אבל זה וייסטים בסמישפט, אם זאת מתייחס, סדינים פן עמותה ב-100%, אם בסביבה סחוס, את העמותה פן עלה בין יונו פירן שלהם, בנאי ברגלכי גדוס אין עמותה, וייסט זה עזי בן גילין. או מדביס נסדור תויר ואין. אפילו זה גילין בסמישפט, מביס איזה משגירי של ציבזן, אין על פיתויר יסביר להניח, אז ישנה עם גרד ורב מוישה, אבל סעוצתי שתין איש תמצא דגר וזכן לבוכה, אין איש תיקיין אין איש, סעוצתי דה מספר עליהם פין דה בסמדר שין שמה. ציז האיס עצה דגר יחסיד מצין איש, דה מספר עליהם פין דה שין. אין תום הזה איזה נמחלת, זה אום ליפר רב מוישה, זה בין איזה הרב כן קיין איש, ידעו סידה אסטר. ויתרגזו גר פין חספשטיין, אפילו בן נתת עליהם ותקים מצימיר, נשווה דתת הקים מצידי רחוק נחולו, אפילו התקים דובר או קצצוף נשאלתם, והסדור התאר. הרב נשכם בלבוס, מדי משקל כיבדה ונשגון, שידו, דו אוי לא מזבלבוס, דו סדו צדק, דו סדו תויר, דו סעיד, תשכה דו סמן שחת. נדביס נאי זך, זך נשלוזן נחזוק פרסד הגרב עם בני בג באמצע חושר גמן, זך נשלוזן פקירים כדשקוץ מרים נרים, אין אפיל, אין אפיל אלי יציר על פטור את זנגרכת, עובדים שטייט שמידי דברי עם ארדין טלר. אין עובדים שטייט ווסיסו היו שבו יותר בפנים משיר זה אין אביסי בוס דורוס נשם. דורוס נשם איזה זך עוסקים מהם. הילת הרברית הזה חמור ידי גזח, עד שגרת פנפרי די יש עיר עם הזער, אז מי מוי שרבייני, מי שכם צבוע, דרי בשטר עליים בית צרדי מזיב נטוג, אין אבין יש עולת שפן הילת הרברית. דוס הזך בוס איזה אין עדה עשוי בסוי. אביסן, ברוך השם, דיוז למוידון, אבל יש להם בספשטיין דוסי מנש תחקה, תדוסי דרוץ נשם, דסגיית פרדם ברידו, דרך מבט הזן, אם די גנץ, אם דרעי של אלפון, וזו בקים מדה סייך, ונסרצן האב ובאח ובשילום ברעיז בעיד. אז מה חושידים את זכת שמיסן, נצמת זך, in chemisch in parches de parches do de letzte parches parches va iger schmidat zeren schad az levenumen de khila musan de ish khalif esmulos levenumen musan shlo ish mais kes de khum khalif esmulos חלינק די שווינס שטייט פן מגוון, ספס מנגוון, הלינק שלמן, דקה שאידוך, אז שזין דיני פן דאפליות, וסזרוזיקים, הסרוזיקים בגרוי ססינה, יספרוסי יוסף צריך שגילנו תפן מטעת, נבטעת במחת אפליות, וסרוזיקים וסרוזיקים, פרוס זה בת הנום של צמח אפליות. דרי נסיז, במגד פר הבחור פי שניים עד כאן הנשקטנס, אבל נסיין יש כאן בחור, אם תקע יוסף הצדיק, אם נשכן בחור, אם נשכן אמס את נסקין המוח, נשנע סיזוק לזה שכון החוך, ואתה שם באמס את נסקין. על כפונים, איז, ירדים תשבי הסיזוק, שבגון מסתם, על הרי לחילה ולבניו מנוסן שלא יש מייס כסף. אם שלא יש מייס כסף, אם נשכן קשה. ועליין לבוך ישור, יאילו בדור עשו מבנהם. עצם מגיעים שתי לרעית, נעבר דקה אם עצמי שגזים. ותויר פצאי תוסין צווייסן דאמס, ועשו גרויסו סוידס, או בתשבות מה משגדת ביסי פנה, הצהרה בגמח תפו איפן לשוט ולא לשליסן. ומה אלה? אין שמי כפובלים. או ביבר דה פובלים, מתחום יש חליף אסמולס, ודוס תחמונה מחבדיס את דוס הלכי ידרה נגזן, מתחבר תדור דה פובלים פנה פליית. דרמסיס בדרך הפשט מה מזאת מכן זה מוסי נשכן קשה. ועל בי יוסף עוד נשכן אסבר. או בדור תוסע אסבר. דור עצה אסבר, בלר זה הברית לפניים תת, לפניים מאמה. איזה אפילו תשלוט מכן נוח ושתיים, עסיקים צריכים להם. ואיזו כתה זוהי, איזו כתה זה שובי פין דחום יש חליף לסמולס, אין יש גבי מר ורד פין דה, פין דה, פין פאי נאים עושה דגי מים ציגה נמצוק. אם פאים אותה רגעים חומש, אבל סביל זל בוורד. מה פרוסטר, מה אין יש מכאן כינה? מה פרוסטר מגיעים חומש,
auf der Reims wird halal zu mit dem Wort von Ramazan, Masu, Sim, Lebunen, mit dem hat er schon Ziege gereiht, die Indien von Piren. Aus Piren wird die Indien von Bejumen, du sie schul am Melech, im Motcha Zadig, die ganze Sache. In Esther Amalki hat schon, wo sie steht, Motcha Jutsu, Lish Malchis, wird er tungerief in Finef Kleider, Finef Madreiges, Finef in Junim. In das hat er schon gut Ziege gereiht. Aber er war die Welt jetzt, wie gesagt, es ist nur bei der Reims auf dem Indien. Meine, aber es ist auch nicht gerade, was sie mir kann. Kennen Sie noch eine Sache? אפילו אם נברנית עובדי מזוקטר, אז חליפו אסמולו שייט מתאבוב. חליפו, וחומה יש חליפו אסמולו שייט תומקבוב, תקת סזוג נסתקת גרעין דשור בפנאי חליפה. סגמן אם מציע ספינת עוברין דשור ואין דברת את סגמן השור בפנאי חליפה. בדידו לתכוך המחיים ספסן מישף. בפשט אסמאר משכם זוג אופנוח אוהב, אפילו מתיר זוג נסגמן פינת ממש. כן, זה מזוי. אז בבלט ארצה גיגים צפשתיים פדשרותים. אז המיינתי שתאיים בן יומן. Er meint, pushet er in ihm, wo sie steht, hat sie gewissen Bericht HaKodesh und bechallig gewissen Bericht HaKodesh und bechallig gewissen, wo sie steht hinter dem. Aber sie verstehen, und sie verstehen, was sie meint, ist gar nicht. Sie meint, dass sie sagt, wo sie auch mit Masken gewinnt sie denn. Sie sind nicht bekannt gewinnt. Maschein, kein Badexuelles Passim, wo dort haben sie nicht gewiss. Janka, aber allein hat sich gewiss, wo sie steht hinter dem. Bericht HaKodesh hat sich so geführt, aber er allein hat sich gewiss. Sie sind aber beide nicht gewiss. Nur meint, es gewinnt, wo sie bekannt sind. In der Reibstadt hat er so gewollt. So sagen die Kinder mit Sinne. In der Seite sind rausgekommen, haben sie gedacht, rauskommen. Aber du haben sie alle Bericht HaKodesh, haben sie alle gewiss. In meiner Meinung gewiss, in der Scheibe gewinnt die Indien, die Kinder mit Sinne. אויב נדרש את מקיץ, שהייתו חוזר בבחינה, בתאיר מסעס בן יומן, ממסעס קילום חומש יודס, הציגים פינף הוא אומר, איזורת פשט הספיר מול הזפיל, איזורת איזורת את זה בחשבון, דרך לדון נוסיש דורת, אבל דורת איזורת עבד את זה בחשבון, זאת שמרה מזמין עדי מיני. אתו מגרעי דה איניף ביומן, דה איניף לבייס המקדוש, אין תקל ביקר ומשמיסים דה איניף שול המלך, אין תקל ביקר ומשמיסים דה איניף פירם, und die Indien von Piram ist so ein Makabels an der Türe, ich war per Ochtmar, das ist der größte Artikel von Piram. Ich dachte, bei Jesu Masses meist Puno war rein, weil viele der größte Zadikim, viele Janker, viele der Schwutim, davon alle umkommen zum Zadik, ist er doig und muss ärger der Madreiges. Man nimmt sich schon ein Madreiges. Ich habe hier noch drei Gehen mehr Madreiges. Der Chum ist Jude, ist der Pchene von Nefisch, Riech, der Schum, Chai, Echide. Sei, und sich schon alles mehr Weine ergat. Der Nor gedacht, der Echide, du sollst die Gehen Yosef. Aber bei Jungen, ich meine, als ich hinger, er hat gedacht, den ganzen Unkel mit Jesus verzadig. Als Jesus verzadig hat ihn das Unkel von Kopf bis Fies, hat ihm gedacht, geben alle Madreiges. In Kenta gesagt, bei Jishti, bei Jishkeri, Masas bei Jungen, bei der Chremelitz, Baruch Hashem, Mann, Xaviad, heißt doch Masas bei Jungen, der Reibsch Elfen, Masas ist der Luschen von der Heilig, so hat er gesagt, so ich gesagt, das sei doch keinem zu erzählen, das kann er ausgeben. Ich stehe da warte, bei Jishti, bei Jishkeri, immer. Sie kennen sich, was sie dem zu geben, Pirin. Meine Leute, die größte Simche, bei Ischti, bei Ischkirin, wenn jeden werden beachtet, in der Zadikin werden beachtet, dann ist die größte Simche, was es gemein bei Ischti, bei Ischkirin. Das sagt sich Schmissen, da waren wir gerne ein bisschen weiter in Parshas, Pinchas im Alpen, und der Teure, Bescheim, Isch Yisruel, Amikia, Scherikos, Amedion, Zimri, Benzug, Benzib, Asof, Shemoyen, Der Teure will nicht suchen, also sie gewöhnt schon in mir, wenn sie Rishadre, Schul, wenn er Knamis, wenn er Zahrof hat Darge, ist er gewöhnt schon in mir, wenn sie Rishadre, wenn er Zahrof hat Darge, ist er gewöhnt Zimr und Mesul. Der Teure will nicht verzeihen, als er gewöhnt in der Musik in Shimon, in der Zahrof gewöhnt schon in mir, wenn sie Rishadre, mit Neik, wo er ist verwusst, dass er Zahrof verzeihen muss hier, wenn der Gewöhnt sucht, was Zahrof nach Heifer, aber der Teure hat es behalten, wo er bis dies mir gab. Aber der Remus ist der Pschat von dem Mies, weil der Teure bald ist mit der Gebäude, aber der Chazal ist verstanden, aber selbst wenn du davon es wissen, als wegen dem sie wissen, dass die größte Menschen können machen, tu es, in dem Köln, ich schrie, dass ich mein Chöp und Kuhl darf. Nur ihm kann sie die Teure tun, sie stehen, der Teure ist bekannt, dass sie echere Beginne, die Teure ist bekannt, tu es nicht stehen. Aber viele sie steht mit der Schein, der Teure ist bekannt, dass sie echere Beginne, meint man auch, dass sie im Sinne. Aber bei euch in Kluli ist der Teure Spitzel echt rebchine, in der Wahrheit der Teure Spitzel wie der Luschen von der Teure ist mehr maschmarotiv wie der Luschen von der Teure. Ist bei meinen Teure Spitzel Turus ist Stein, in Teure Spalpe, Megelstein, in Siddabstein, bei der Masse darf man uns wissen.
בפרט נור דעם זאת שנגעת נתיקן, כן אשר נשוט, נפקרת מכנס כמו לרמן שנדעם, דר ברמי לזאת אבל אנחנו לא עושה אין חתון את איזה שנגנה אין, לוס נור פעין צוס ממתיק זן דבר זאת אבל אנחנו לא עושה אין חתון אין. איזה תויר תורוס נוכל שתיים, או בואין חזר, מגי של שתיים נסדף שתיים. זו דרעה שלו שנראית במוקרים, רעה שברים שפייטר, ברים שפייטר רעה ש... עם פער שזה מטס דוט, זה ספזים ברדקים בדיגי רעה ש... אוקיי, אמרו שנראית בדי רעה שבמוקרים שאיף הססת את השבח, בדיגן צדה. ושיים הוא אישו המיקו המדיונס קוד בבסיר, ראשים את בסוף המיניני. פרו זאפו שתיים, זו דרעה של ידיעה כמו סינוסן של מדיונים, שהבקירי ברסמייר חזניס כדי להפת את הסיסוי. אם בייסטון שם שאתה חזר, הדויס עדר ציר, אין איזו סיגרים בולוק. פרו זאמן שם פרס וזה נדו סיג בולוק. נורם, באמס כן זן, הזיין דיק, רואי שם את בסוף מדיוני סיגרים פינף ושפוחס, נגל לעין פינף ופינף ושפוחס, או בואי שקלו לי, זה משגבי דמי לחמם, יש אבל רגבי דחי שסתר, אבן אדמי דפרזידנט דנוסי, יש כאן דיל של המי לחמם, יש אבל רגבי דפרזידנט אבן דנוסי, פינגן סמיניה, אולי אבן דחי שסתר. הקופונים, אין תקן שגבי רוי למלכס, זה יסתך מידי, אנחנו לא חושב שגמחת מי לכם, שגבי רוי למלכס. הקופונים, איזה רגבי דרין יפרוס תחף, עשה לפני שעזר סבולות, ועל זה הם סנום, אני בא סתק נשגבי בולות, סגבי ציר, עולה לי פארו ידע מלך למצרים בגייס, פארו אין עזרי וחידה או יגמי לחבו שם, אז זה אופן הגבור מלך למוי ואתה בקים דנום בולוק. אבל בסבס שחור זה הנמס הנום אני נשגבי עם בולוק, זה הנמס הנום אני נגבי עם ציר. אלה גבי רוי שימס בסוף במדיון. רוי שימס הדרה שאיך את מחמאי ששמע לכם מדיון, נסבי וזריקים בסיר ויהיה לי חוש מקילו, שניהם רוי שימס. ופניהם דו ספשט, דו זה איפן הנור גבור, הנור גבור, הנור גבור, נדור זה איתן אז הרבה נשיא מיניון, אבל הרבה נדחי שסר. לפי שנוע בזוהים בעצמם, אף כביטו אל מונה שלישי. ואי סוף חמי שסבו תאו זה אוי למיניון, אייפה ואייפה וחנוי חבית בדוד, זה מיל ולכת מהם. וזה גרד זה לי מזה, פין חמי שסבו תאו בספישים. לעניוני נזזר. מזה את שפייטר, פרשס מטרס, מטאוס גרד את החמי שסמר לכם מיניון, וזה איינך איזה יגבין בולוק, מפתק לגרבית. ורוז אתה גזיך למידיון, אלא שגץ גבין המלך למוי, ויקים תרון למידיון. נו, בסביבה סחוס, אין שגבון, אוס נשיא מידיון. את תוקטנץ נרבית אחר סנס, גבין המסלימוי, במידיון, ניסה צריך לפיר את מהשמיים במידיון היא, אז היץ גבין למידיון, כדאי אבן דהילן, גאים לחום הרק מת מידיון, זו מכן אין מוח את הארגנן, ניסה צריך לפיר את מהשמיים, הבילם דו אוף גאינם דמזכורת. פרוז גאית בילם נמד דמזכורת. ברט המציג איזו גלט, המציג איזו בולוק, אותו אתה כדאו כאני מואב, או ברגן אני מואב, את שכתרופן, את שכתרופן בולוק דורת, ואתה אי אפשר כפיר את הפינק תסבולו עם גן אני מידיון, כדאי אם זה לא מיוק אני ארגן, אם דה אי אפשר לרבות את הרגן אני בילה מוחת, אז הוא יגבי פינגית, אז בולוק יגבי אני מידיון, אם בילה מזאת גבור חפ בולוק את רוחם מזגן אני מידיון, אז אי צריך לפיר את מה שמיים די הרגית, אבל תקן את הרגן הביידה, הביידה שקוץ עם אוחת בילוק, אוחת בילה מונחת בולוק. אין רע שברים זאת שפייטר, אז דגי משלפת העצף הדהיל, אבל את הצגני שישמרו ביותר סישיקנט, ידעו מצוורת תור זאת בילטץ, וזה אפשר לפני. איזה זה שאין כשי שמרו בו. אבל עד הדו, דו אוף מפרון זה גבין צוורת תור זאת, אבל עד דגני דקוי איך שישי שמרו בו. אם בכלל לא סדקה ש... יצ איזה מלחום, אדם צריך שאין כך מלחום. כי לסי גבין המלחום, אם אני שבאי כשתם, אז שאין כשי מלחום. פשט איז, דאין זה גבין שיש עם ריברי, לגרס את המנשן. פינדזווין לכם זה הרוס כשיק זה הרשיקציס. אם מדי מום זה מצליח מן האופסינם דאין פינדקדישי, ביסי נפח ישתור ופיר נצמון צוקטור זאת מנשן. בוס מייס תיגצת בין ישתור אוסטם את השיקציס ודחית ואתר אוסטם את השיקציס. אבל זה גבין דגוי זה כוח הקדישי פי שיש עם ריברי, יספר הביס לשמוץ, בגרס את המנשן אנחנו מרח משמעיים. זה נסוע לפי שמוץ את השם משמעייני. זה נסוע לפי אינטרנט, לפי שמוץ את זכת השם משמעייני. אם במסגלי שישי מריבו, אם מית מוישה רבי נצזמה, מנגרס לצדיקים, תגרס את המן של המודתה וכשמוץ לשם ישמרני, הממחתי שתריך תגדור ומסיוב על השם ישמרני. איז כל שכזו כתוב, עושי את זה נתצנו בפוי על דו בשטח, זה נתצנו צוות אותו זו פנשן. אם אתה רוזגים דשיקצס, אבל אתה צריך לשכן המסגב הזה.
Dus ich gewinne die Zeru, wo sie hat sich gegeben. Aber sie haben aber dann nicht geämpft, als Tank Silke in Walter. Ich wusste, dass er der Terror zu nehmen. Wenn ein Mensch nicht so früh auf der Sache, ich kann sagen, der größte Mensch in einer narischen Nessonien von Stissen, ich kann sagen, was ich glaube. Aber wenn ein Mensch gerät sich ohne dem, wir suchen den Voraus, der muss mich kennenzulernen, ich sehe es bei mir als Sache nur. In Juni von Kass, größte Sachen, was man kann sich Tako aufregen, aber sich ein bisschen gerät auf dem, weil ich auch schon ist ein Jahr, und ich gerät sich um, 11 Tage, ich kann mich auch nicht mehr sagen. Amul kann sein, ein Stiss, wo sie nicht zerfui, sie kommen bei Aftar, sie kommen Plisting, das ist sehr schwer. Dort sind sie nicht gewinnt gerät, sei es nach Hause gegangen, bei Jeschi, wie es wurde, bei Schittin, sei es nicht gegangen, spazieren ein bisschen, und noch dem, wo sie am Bakim, dann machen wir auch für den Bilom, wo sie jetzt angelegt in Gabe, und es hat gefällt, die Tablik in Ekdoi, es hat gefällt, da reden sie im Eiberschen, sie haben gemeint, Taka, das ist schon gut groß, sie sind Taka gewinnt groß. Als sie der Eiberschen gewiesen haben, die meisten, die kennen sich allein ein Einziger, der redet sich zu mir, in Mitte sind sie gefahren. Man scheint, kein Dusen sind sie schon einzubrochen. Sie haben schon gesehen, was sie rausgekommen. Sie haben schon geriemen den Leikach. Sie haben schon gewiss, was man machen kann, du um das Jugend. Sie haben gewiss, was man tun muss, passiert da, sind für teure ein Minute. Sie haben gewiss, was man machen kann, dann zum Zadig. Sie haben gewiss, Allah akkuren, aber reden sie im Eiberschen. In meine Du ist genickt 12.000. Am Rätz im Eiberschen ist alles passiert. Sie haben schon gewiss, der Emesse Kavune von der Ibe Tube bei Janke, was meint sie, man kennt die, was man will. Sie meint, man kennt Schivetin. Bei der Abend schon, Moishe Reim, oder der Teure, warte, zu, dass er mit Juni bekissen weiß. Der Sonne ist so ein Phantom, der Amulaikim, der Alchem, das ist ein Phantom. In Wuss geht es raus, dass sie, aber das ist Hagen. Der Doktor, er hat mir gewollt schlug, man weiß, er hat mir geschlug. Für wann geht es raus, dass sie, man hat das da gefangen? Mit dem man die Ahagesten, die wischt immer ab. Zuhause haben die Mokab Schuhes. Zuhause haben die Mokab Schuhes. Zuhause haben die Mokab Schuhes. Du drehst die Zuhause, können wir suchen, schon mal, schnell gleich mehr, aber es finde ich kein Peile von einem Minit. Es ist eine Sache, also ich darf sagen, aber ich darf nicht die Soße Phantom. Er hat gesagt, ah, er hat schon mal eurig, wenn er von Minit ist hin, er hat schon keinen mit der Mitzvah. Nein. Zuhause ist nicht die Soße Phantom, Zuhause ist nicht die Soße Phantom. Es ist alles schon eine Häufe, Häufe, und es zeigt auf dem Phantom, die Sonne Jesuul, die Sonne Jesuul mit Beißen und Bachitz, der heute mit Machti, mit Beißen und Bachitz, auf dem Phantom gesagt hat. Und du sagst, ich muss Bartel sein, indem wir sie ja die Jesuul takif, was sie bei Kissen müssen. Die Zeure in einem Lachem bin ich rein, schon nickel ich mal Wapper, aber war Kolbe, was sie mich an der Häuser mitgegangen haben, aber Wapper. Verwusung der Teure darf man sein Phantom, weil sie am Ende fand. Was nicht meine Sonne blieb. Aber viele, sie gehen mal raus, sie schickt sie, sie machen sie Chawaii, und haben mich fand. Sie haben ihn gesehen in der Erde. Und wenn du es wissen, das ist der Emmer, es ist nicht ein Schwert zum Eure, sondern Sinne. Wenn die es wissen, der Emmer, es hat alle Schutze mit Beißen, nach ihnen, so haben mich fand. Es ist nicht ein Schwert zu das. אם בפרט, אפילו זה תוך הדוע קשה, זה תוך דבור המתלים בלב, ביקם המצב הזה על המן שעודים. אבל, זה פשעתי, זה קיצור מהם לכם, אם כמה הם פולים לפולים, כמה הם בודם ולעודם, מה ידע תזדו בטבע הבריאה דקנס נפנטום. דף סנו ולנם פנטום, דף סנו ויסים למען הסיסטם כן נפנטום. קיצור מהם לכם בנכליים, אשר ניקלו לכם עוד הפועל, בי בס חרו זה על סינה, אם דה אייצב זה מגיעים, דה מגיעים צווי אייצב זה אופצו בשניים. אין אייצב מבין פועל, די גאנצע מאסע מיט די שמוץ, אומ זיי גוויסט מיט די שמוץ אז יידן ווערן נאָך נישט שול, אבער שפּעטער האט מ'ה רוט מיט די צייב, נישט דאס מיינט דער קיין שלייער צו אין זימו, פאר דעם ווערט איך שקמא גייף. אבער דער טאקנס פון די שמוץ אין שמען די שמוץ געווען דער טויער. אין אַ פויער פאר די זוכע נישט קומט שול, דאס דור דער קאס אַ שמע שמען, דעם מאטור איז געווען פויער. אבער נאָך אַ מאטור איז געווען טאק די זימו אליין אויף אויף מיט סבערט אידיאלאגיע, דאס האסט אַל דבר קוסבי. wo du sie zwei Sorten Sachen, was kann bringen am Agaive, bis sie uwisch und klar, was hat das schon. Und du sie gewinnt dabei der Eizes für Midian, wo sie ihm genehmen für den Bilon. Und so gefällt der Ur, Hashem ist mir ein, und das ist auch gegangen in 24.000 Menschen. Am Miku bei Jöim am Agaive hat war Poel. Wo ist wie der Teure so mit dem, am Miku bei Jöim am Agaive hat war Poel? Wir weiß noch schon, wie viel Fahrt dem Agaive ist gewinnt, war Poel. Der Remes ist, Das tak des da von wissen. Der Magaif hat doch du gewein wegen zwei Sachen. Mir kennen so der Magaif ist gewein wegen Poer. Und der Emes hat sich hungern der Magaif wegen der Poer. Aber später doch gewein der Magaif wegen noch ein Silo, wegen der Masse von Cosby.
מבוסס על דבר פועל, תוריד ולזוג נאי. באמס, אידס ניש גבי בין קוסבי, אבל סיגבי בין פועל. ואין קוסבי, ואין זימרי בסולי שגשתור בקיימן, שפקר את זימרי בסולי, בדרגת הגית הכבונן, אין עזה גבי מציאס על תרגירת הבית כלל הסול. ועל הזו היום, אתה שנראית בעריכס. אז זוהי כדאי קציר אופשטן למגע יפה, או פגימיס דו הרגן המסך מן של רעש עברים ותרוק. מדי מינדו סיגמי זה המטורה בסדר דייס גיטין, את מייס שיש דף נהרגן כמנש. ויש מדי מינדו סמת אים הרגן את מדי מינדו זן גני, דפר את הדוס גמחת, דוס גמי דגן זה מטורה, דייס מדי תואר זוק, אבל מגע יפה עובר פועל, כאי מן שיש גשתור בין זימר, זימר תגעת גיטה כבונס, אגבי מיכל ציזים דיגן, אגבי מיכל צדלייגן דייבט, ינבל, כדאי גם שדף נהרגן אין. כצוער עיניים לכם עבר פועל, שהבקיר במסיים בזיס כדי לטוס מלאך הפועל בתמורים יוציאו לאשמין, בבני הריש שואל שעשיתי לגוץ סלויים כדברים בבו וכמה. רוצים את מואב. מואב בו פנקדף את הרגן הזה ופתח, לדודו וינגריס, וינגריס הפנדם שגרת. ויהי אחרי המגע איפה הוא ויהי משהו משהו לא זמנה אנחנו אין להם ושיא איזו יש כלל רק עשו מנסים של מרגע עשו את כל יצצו ועשו דו, איזדו, איזדו קם פום וסמטרף את תוירה בוסמות ניצאי ועיד אין מול שטייט את פרש הסקסיסו לא שטייט אז אוי מתבן ציין ועיד איזה זוג דה תוירה דבק וזה מדף ציין ועיד נסון שוב אבל משה רבין עתק את השטנן נוכן העגל, זגזגו הפער העגל, נסמור בין הפועל כפי ראשיס. אבל נוכן העגל, עוד שמשה רבין את השטנן דרוץ נשם, שמשטנן דרמז, והאב של גמיס הזה רד, אבל באמס תק את דרוץ נשם במדוציין, כדי רב להגיד זה לא מה חיילי כמישכן, נעלי גן הילי פקידה, אם אתה כגצל, נעלי גן גת החיילי כמישכן. אם משה רבין את שמגלן עצמם כסיסו, אז אתה כאין לפי ידי, הוא דעת מציין, ומזורים את הקבון הסציבר, נו מגוון האקסטר הציין הוא סגוון אוף ציילת, סגוון החוי, מפר של רביטו, מוסמד לציילת. נו פתא מגוון דו גאית מציין נוחם. רוס את החשבון נסתדר לציין. ידעו זו גדרה שהפוש של דחפה רוס מדף ציין, סוף הקשר ואי אח המגע יפה, ובלבל סגוון המגע יפה, דף מציין כביוכל כביוכל ויפל סגוון בלי. מושל הרואה שנכנס סיזאי ונסלח יתר ברוג, ומוינו יסן לי גם מינן המסורס. דו ברך הנוח הפשט הדרשי, כשיוצאים ממצרים בנים מסרי למוישה, נמסרו לו במיניין. אך ששקרו אבל הוא מסלח את זה, נמסר במיניין. ודאין זה נעוס במצרים מוצא איבר גם במוישה רבה, איבר נתמיני, כך וכך יהיה נעוס זה, דס מטאפ לזה, אני יהיה איתנה אינם אקסטר, מה לזה נצפשר לשם מושג לזה, אני נעזור את מוישה רבה אין גיטין. יש ונגעת ששטר ונגעת שצריך מראה ושמחזים במיני חוב משקיע גמי יהיה איתנה אינם הטיפול אישי, חוב יהיה איתנה אינם משקיע בביבר צ'ייך, איך המסקנו גמי יהיה איתנה. ודאי שיש מריבו זה נדשרו שם כלל לסול, מדי מטר בעצם אין צורך מסע כנדוין. אז לפי דצווה את הפשט, עוד סתק אם שקשה יחס של דברי יחה מגייף. ויחה מגייף, וזה סתם עוד לבי יחה מגייף. אבל מה זה דוס הנוי ספר זיך? לפי דרך של פשט, שתים תוזה הרגית, אז אתה שייחס מדי מגייף. וזאת נזוג ביחה מגייף. אז יש כאן אחרי המיפלג, סתק את גרין גלח נובדן. אבל לפי דצווה את הפשט, אז דפת הכביס לפרוס ישתה את דברי יחה מגייף. נו באמסית, פסטק הבית הפשוט. אבל אין עניין הסתקדו באי אחר מה גייפו. אינו העניין נזדו את הספייט, אפשר לצורך את אמס, הייתי בית בדיר ולקים חיים. דרי אמסית בפשט עצמה משכן זן הדרית הזך. הוא זה דרית הזך. פרבוס כמו גדף צייד מפר של זממית בו, איזוק של רשדות, דרי אמסית זווית טרפטמנה ומוצאי ברגים פעמוי של רבייני, נמסר אלה ומיניין. שתהי כל בית לשמויס ואתורס גרחם דין שיידות, מפורש שמרד, נחת משתיית שי שמיים עושה אלה ברגלי, וטרפת שם עושה גצה את ממה, עכשיו עושה את זה הבחינה פנימים סביב במיניין. עבד את הרייב שאתם גזוג פינק לך ביפל זה זנן, הרייב שאתם מגל עם פינק לך על עשת הלוויסני, יד ניין ומסבור צטין. אם תוהד טרפת כאן שעשה בין המיניין ממש. למעס איזה זוי. אם פרשת במיתו זו דרש על פנידת ציין דהיד לגנן ומגיבות המשכנה, דרייב שתקים דרין לשכין דחם ציין. אבל לשכין ארצתים ידי על להיד לדן לא דגנן, גם זה שיש מרים. לשכין הכי נג'ן לא עדי על הזה נגרים. דו ספשט דהיד לכם ציין, הסדרים תרוס דחשי וסמיעי דהי תומס על גפי את עין הפזאי, עוד נשכן דרין לשכין. יאי דרית וכלל לסול זה חייליקי למערכת. דו ובאתו,
ידעו איתו הפושט לזך אוכל, ועבדו גאית נערן עם החרץ ישרול. הנה עצרו גאית נגעים, פדבו אי אורץ, דף שנחביסן לא הייתה תחו לכו אורץ. עדו יסדו דור דאה, ידעו הדור פבו אי אורץ. זה על השירושים של כלל עשו. דף נביסן דבר דבו אי אורץ זן. דוסי לחוי לדה פשטס ממש, פשטס ממש, ואורץ מדו בדף צייר. סי יזורש בעשרו אל, כל הדף נראים בנסו שירו, כל היצרו בעשרו. וסין צונצה דף נגעים מליטר. נשתדר בזה לגמח תפנדה אחצן. מיר וייסן נשתדר. מיר וייסן, לגן צזח, מחומש למיקרו, על וייסן מכן המקיים לתפשיטה וגם הארץ זוגוס ושתק למישנה, מחומש למיקרו, אנט לידר, לידר לידר גרויס אותם מדחום מכן יש כאן תנך, אז הוא ידצן יופ מכן לגן צתנך, אם דחשושס וסיגבין פין תנך המול, המלנטוס מדרשם וסיגבות וחזר ונשתו דחשושס, אם בדצן יופ מדחנה מלאנה משנה, אז ודפיף ציור המכן גן צמשנה, אז הוא, אם שפייטו בד... סייס בדצן יופ, יופ, אַ דאַפֿט זיין קעמען גאַנץ שנייס אין דאַ דאַפֿט דעם פלאן דאַ פֿאַר יום ביז אין דעם 20 אַז איך קען נאָך מצאַל דאַס מוס דאַ פונקן אין דאַ קאַפּ 18 דאַ חיפּ נישט ווען נאָך איך שטעל בן 18 דאַ חיפּ איז דער איינציגער אייצ פאַקדיש אין וואַרט דאַ דאַ נאָך לערן נאָך דאַ חסן צוויי וואָכן אין נאָך פאַר דעם 20 האָט מען מיט דאַ אַ קאַפּונעם קולייט צו ישראל דער ווייס ער רויסן דאַ דאַש ער שייבט אַ בסיח סיל דוי אַחר מאַן דאָס ער רשמע דיגן לפעמים רד מבייס הרויסון, רד למשפחו יסון, מבייס הרויסון ידפשט, שגר בתוכת, אז אתה גם צריך לסנדים על המשפחו יסון, מה אם נשכן משפוחס? אמרת שגדף צהן יהיה איזה משפוחס, אבל אני מציג משפוחס, בכל גדף צהן יהיה איזה שייבת. אז למשפחו יסון, מה אם תשכן משפוחס למשפחו יסון, מה אם שייבת? יבוס היסט לבייס הרויסון, אז אתה אומר, שייבת הוא אהב. אפילו די יידיש קייט בויפן קלולי גייט פיר דה מאמע, אבער די ניפט דה שייבט מיט די יונן, שאַט דה גאנ אין פנאיד בויפן קלולי גייט פיר דה מאמע. אבער בויפן פרוט די וואס יידע שייבט דאס זאנע טרינע, סטפאן אין דה לבין, מאכס בס דו ווידוס גייט פיר דה מאטע. טאק דה נשומס אבער זיי גייט פיר דה גיף אוכט, דא דריי בישטלק די נשומס בדער אין זיי גייט פיר דה. איז דה ווייסער רויס אומ מיינט נישט שייבט, פאל מיש פחוי סמן שייבט, דא צייני יידע שייבט. ווייסער רויס אומ מיס אַ דע טויק אין זונה דה שווט אין גייט לפי דה טאט רש דה צוויי גנוחט פי דה טאט נישט לפי דה מאן דז דה רש גוט אַ שייב דה אבי סיע סיגל אחרוי מיי דאב מוי שו בלוז קוין נס מאב מאב לדן אחליי מוש מוי שו בלוז מוי בר גיימ דיי דיב למאס אה נא קוין בדרך קלאר דרץ מול שטייט דרייב שט גירט סמוי שו צארן מיס נו מיטם קינגנם אז למאס דרייב שט נו גירט סמוי שו מאד דיי דרץ דה בירם גיימ מיט פאר נא קוין נאכט רוצט נישט גירט פוסטי צריך מתו לוזו, אי צריך נשכן זה נלוזו אותי עוזר רגע, אני אדע אין הסזם בחין, אין נערת יוגרת דמדיבר. הגפונים בדף המוי של לוזו הכוי נויס מלעצמו ולעד נחליים, זה מעיבר עם דיבר פנורים. דיבר עם אמר זויס שציהו על מוקד נסו, מעיבר עם דם דיבר עם דו דוגן ציין די. פשטי צריך מתמחת את השקל וגן צדק ונורא. ועל עבד הסתם סנושמן כאן הינור כמצאי למצאת לך, או בדוסי נשגניק, סדב זן הייני כאן הצדוק האוכת. מבין עשרים שונו ואומר לו כאשר ציבו השם עשרים שנעשו לעצמם, זאת אומרת, זאת אומרת, שיהיה עם מיניונו מבין עשרים שנאמר שם כל עבר הפקיד. לימו, אומר להם צריך מעטים לימונס, אם זה גזוק, אז דף צריך לציין. אז מבין עשרים שונו ואומר לו כאשר ציבו השם עשרים שנעשו לעצמם, לאחור זה קש. והוא דף מזון כאשר ציבו השם עשרים שנעשו לעצמם, שבנה עשו לעצמם את מצרים, יצא ליין עוד אותו, אי אפשר אוכל עוזר זו בפייר שם דף צייל מבין עשרים שונו ואומר לו. הוא דף נאום כי מרקש הוציא בשם עצמו שהיו יוצא מארץ מצרים, שהיה מיון מבין עשר שונו. ואז אני מגן צה שמי סדינג שאני שרוס. אתה גם צה נמר לך עובדם, אפשר לדמר לך זה גמור. המזונה סמיינטר זה מחציס השקל, כן, נוס ושתיים. אבל די שתיים תשרוס לו. או במזוג טוב דהיני, אפילו מבין העשר, הוא משתק לרופא הרי שרוס, זה דף המזוג. אז סיכן אבזן, אבל דהיד זה נרוס פין ארץ מצרים, מיינט במסתום, כאשר ציבו השם עצמו היא שמיינט במסתום, עוד רם כיסיסו
עוד רמת זוג הכסיס ונשכה ממש הצילי, דרך שתמול בוסה צילי ממש איזה פרש זה במיד בו, זה ילן היור שפטר, ועדיין אייסס נוח מוישב נאי סוד היועץ מרץ מצרים, ודם צה שילן הצילי ממש. אין דם שתי תוכן של עוז דרעיני כמחצה שייק, אבל בשעס מזה עוז, אבל פרש אז כסיס, הוא שתי פועף עם כלולי, אז הם יצא לדף הזמן את המחצה שייק. אז המזוג תעסיקה איתה את המחצה שייק לכם נעשה שתיים, אבל המזוג תעסיקה וראה שזוג תעסימאית, מבין עשר שונו, יבודה פנו כמדו שתי תחרות בפיירש. נוסי כן זה המסימאית עם דמתם. הפרוס את מדוג ידף ציין, ומזרוס כי מצרים את מגדף ציין, ועל סיכה שיוצא ממצרים ונמסרי למוישה, נמסרי לבמיניה. אז כן אוך זן, אז כשיוצא ממצרים, מה אינתה כדמיניה מסגבי נפציאל? אפילו סגבי נביס לשפטר, פרש תסיסו, ונוח אביס לפרש תבמית בו, אבל עדיין אייסוס נוחים אתם שלב, פין כשיוצא ממצרים ונמסרי למוישה. ומוישה רבי נתאום גם מצימתה בזן הזה. אז ממילא, אז יחשו שקוע ולומס אל אחזר צוין, המחזיר לבמיניה. אז זה יותר לוקה שציב השם עצמו איש שהקים את יותר לזוג דרתם. מדי אם הוא יותר לזוג בעיה חמה גאי שהוא, מדי אם הקים את יותר לזוג דרך שתתם פרוס מגד אפציים. אם בגדי אם תם עליים לא פנגד אפציים. ידעו בו האחר, מדי אם הקים את יותר לזוג כאשר ציב השם עצמו איש שהקים את יותר לזוג דצווית אתם. אף על דצווית אתם עליים לא פנמוך גד אפציים. אם זה הגבל דגע אחרי ספנדמר נגסור צלחת מזנפי שם, בין הבקים את הקהילת, את הרביסנאות, אזיז ידע תת מלכינדר, ידע מלא מדחיידר, ואזיז ידע מנק נקהילה, וצטרו משטרחת נבזיכה, וצטרחת נפי יד ניינם, וזה כן האיים יד ניינם למלך מוכנס ולשמיץ. אם נגע את הרק פנדבלת, אך כן הזום לך ביד ניינם, זה חזק בסוני אפשר גם ביד ניינם אקסטר. אם דוסי ויהיה אחר מגע איפה דוסי דרתם, דוסי ארש אתם, אם כאשר ציבה השם עשמו, יש דוסי תצווה את אתם. יש למעשה דדרית אתם, וסמיר המגירת וסף המיזול. וזה דור הפושט, וזה לא ינדה פסיקים, פשטה את הדור הפושט, עד איקה פרוס פנדו גדף צייני, אותה שייכס דאי ותחו לכאורץ, וזה איקה תם. נורא שבין לו זום, אז דו יזדו נוח צווה איתם, וזה אפילו סבור תשגבין דדרית איתם, ודוס דה איקר, פרדי צווה איתם, ממה יבואו תמוך גדף צייני. ידוס כים דתו לזום מתוואי אחר מגע איפה דרש, ותם פרשת, ניקש הציב השם עצמו אישי לצווה איתם פרשת, דדרית אתם דברה שנשום, דוס דו דו סיפושת ומלא עד המהלך הקסים, ופשטייתם, הדדרית אתם דוס דה איקר, מוצא גדף צייני, ובאי ותחו לקורץ. וכן עשי אי איזו ראש כבלת פני ישראל, צדיקים ומאוף גם דהיתי שכינדה. אין עד היום מספשטיס את דמוי של חודו ודו ומוי של שפה קורמוס. רוע הקדש ברוך בצדיקים שהאמות אמום עד ושוס נמחול דו ודו, יעיד הדו ודו צדיקים בחינס מוי של. אם בפרד בצדיק הדו זוג דרי הקודש אותו ניץ עצמו יש הרמי נממש. מי הבייס נשבר את זה לצדיקים ואניש? או במי הדף בתמימוס עם פשיטס מחב הזן, ערכין, עם מחב הזן מניג יישור חייב נקובי למלכס ממלכי רבונה, אם בית נמייר השנייה דעיין הדלום כמצא צדיק אמס וסיכו של זה שלו של שמוסר, יהיה דעיין הדל זין לפוחס איימון דם צדיק הדור ממש, דעי אפשר אלף נתק את הצדיק הדור, רב חיים קנייבסקים, דל אמבר צדיקים, דל מערכים אומדן, אם זו זו יחס זה המצאה לי שיש. Zwei, sechs, sechs, acht, drei, acht.